שבת שלום ומבורך. בעזרת השם יתברך נכנסים לשבת פרשת יתרו, אחים יקרים. אחים ואחיות יקרים, נכנסים לשבת יתרו. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. שואלים חז"ל, מה שמועה שמה הוא בא? מה גרם ליתרו לשמוע ולבוא למדבר? יתרו שיושב בכבודו של עולם, היה כומר לעבודה זרה, מלא כסף, מלא כבוד. מה שמועה שמה הוא בא? אומרים חז"ל, מלחמת עמלק וקריעת ים סוף. זה שני הדברים שהוא שמע שגרמו לו לבוא. שאלה נשאלת, מה מיוחד במלחמת עמלק וקריעת ים סוף? קריעת ים סוף אני מבין, עוד איך שמה יש במלחמת עמלק? רבותיי, חשבתי לעצמי נפלא. יתרו שומע. נו, שמעת, הבנת שהשם הוא האלוהים, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, בסדר. תשאר בבית. תחזור בתשובה בבית, מה צריך ללכת למדבר? לא צריך ללכת לשם. אלא יתרו הבין, רבותיי, שאי אפשר להישאר בבית. אתם יודעים למה? הוא אומר, תסתכל מה זה. קריעת ים סוף. שמעו עמים ירגזו נחילה חזו שווה פלשת. כולם רעדו, אז נבלו אלופי אדום למחו, אז זמו רעד, נמור גוש וחינן, תפולה למטה בפחד. ועם כל זה, רבותיי, קם לו איזה טיפש אחד שקוראים לו עמלק, שהיה יושב רחוק מאוד, מרחק פרסאות רבים, ובא במיוחד ללחם עם ישראל. אתה רואה שהשם איתם, מה אתה עושה? לא, הוא חייב לבוא להכחיש את מציאות השם. אומר יתרו, תדע לך, כזה דבר נורא והיום. תראה מה זה שאנשים לא נמצאים בתוך בית מדרש, לא נמצאים בקדושה. תסתכל, הם יבואו ויראו את האמת, והם יבואו וילחמו בה. אני במקום, בחוץ לא נשאר, אני חייב להיכנס לבית מדרש. אני חייב להיכנס לתוך מקום של תורה, לתוך משה, איפה משה רבנו נמצא, למדבר שהוא חונה שמר אלוהים. לקבל אמת, הווי גולה למקום תורה. לך תגלה. אפילו שאתה הולך לגלות לתוך המדבר, אבל אתה הולך לקבל אמת. אתה הולך לקבל משמעות לחיים שלך. אתה הולך לקבל מציאות חיים אחרת לגמרי. אתה הולך לקבל מתנה, או ממדבר מתנה, מתנה נחליאל. אין מתנה גדולה כמו המתנה של התורה הקדושה. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, והבדילנו מן הטועים, ונתן לנו תורת אמת וחיי עולם הטעם בתוכנו. הוא יפתח ליבנו בתורתו, שים בליבנו אהבתו ויראתו לעשות רצונו, לעובדו בלבב שלם, אמן כן יהי רצון, שבת, שלום, ומבורך, חזקו ואימצו.